כולם, מה קורה? היי לכולם, מה קורה? היום אני בסדרת מיינקראפט ואני אעשה איתכם משהו. ביי, להתראות. שלום לכולם חברים, היום אני בסדרת מיינקראפט והיום אני בעצם אראה לכם את התחרות של הכבשים שאני לא יודע איך קוראים לזה. אני הולך... ממה את יכולה? זה ייקח כמה שניות. אז שממה תשתלט על שמה. 2, 1. בואו נראה כמה שחקנים יש. אוקיי. ועכשיו אני הולך. יש לי כבר את הדרגה של הקשת. ובואו אני אלך עכשיו לבחור. כן, כחול. למרות שירוק כשבע אהוב עליי, אני אוהבת כחול. זה. אם אתם לא קמים אותי טוב, תגידו בתגובות. תודה. זה עומד להתחיל תכף. זה כבר אומר. אוי לא. אני באדום. לא כזה אוהב את האדום, אבל בסדר לי. אולי אני אחליף כבושה. אז אני יוצא לדרך. אוי. מת לחיים. אז עכשיו אני הולך לשול כבשים. וואו. רגע, אני בכלל לא בכחול. אוף. הכל קרה יותר מדי מהר. למרות אני מיומן בגמרון. עכשיו אני אלך. יופי לך. כאילו לך תגן גם על הכבשים. אוקיי, עכשיו אני הולך. מהר. ייי! הגעתי. עכשיו אני מגן. על הכבשה. מלא. יופי. אני הולך עכשיו. טוב. אוקיי. אני חייב להגן. אוי לא. להגן על הכבשים זה השמירה הכי מעצבנת. אוקיי. אוי לא! מה זה? מישהו גנב לנו כבש? לא. הכבש ה16. אוקיי. וואו. כן, יאללה! טוב, בינתיים אנחנו מובילים. איזה כיף. כן, בוא. יש. אוי, נו שיט. מהר. אוקיי, עכשיו אני צריך לשמור עוד פעם
לפשר. אני כבר לא רואה בעיניים מרוב לחש. תודה. אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי. אוי לא. יאללה, בוא תתעשק איתי, התעשקת בבן אדם הלא נכון. אתה מתעשק עם הבן אדם הלא נכון. קראטה! אני כבר לא ראיתי. לא, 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 היא גונבת לנו, היא גונבת, היא גונבת! לא, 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 לא. בוא. ילד טוב. יש! שנשקנו! אליפות! קודם כל תראו את הדמון שלי. הנה אני. הנה פינגווין. טוב, אז נקווה שנהנתם. להתראות ויאללה ביי.